5,000 שקל על הפרק. לפני שבוע קיבלתי הודעה מאחד הסקילרים הגדולים ביותר בישראל בכדורגל. הסקילר הזה יש לו עשרות מיליוני צפיות בכל העולם של סקילים בכדורגל. הוא עושה את הסקילים הכי מטורפים שיש בעולם, ואפילו הוא שיחק עם רונלדיניו על אותו מגרש. לבחור הזה קוראים איתי אוריאל. כל הסקילים שאתה עושה בכדורגל, אני אעשה את אותם סקילים בפינג פונג באותה רמה. מי שינצח בקרב המטורף הזה, יזכה ב-5,000 שקל מזומן. אז האתגר הראשון שלנו זה אתגר המשקופים. איתי, אתה מוכן? אני, יש לי ניסיון בזה, אבל אני צופה בסרטונים שלך, אני רואה שאתה מקצוען, ויש פה אתגר רציני על 5,000 שקל. תרשמו בתגובות מי הולך לנצח. וואלה, איתי. אתם מוכנים לביתה הראשונה, שימו סאב ולייק. יואו, הכי קרוב מאוד. ועכשיו אני עם כדור פינג פונג. מה יותר קשה? את האמת. מה, אתה מסתלבט? ברור שפינג פונג. פינג פונג יותר קשה. וואו, אני מצליח. איזה פגיעה, אחי. הלאה, תן לנו. טוב, איזה קרוב. קרוב, קרוב. אוקיי, אנחנו עוברים לכדור האחרון במרחק הכי רחוק מהחצי. זה הולך להיות מעניין. Let's go. יש לי בעיטה אחת לעשות היסטוריה. כמו רונלדו נגד ספרד. איתי, אני מזכיר לך, זה על 5,000 שקל. איי, איי, איי. איזה רונלדו, איזה רונלדו. יואו! איי, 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 איי. מה זה עושה, טקו? טקו. בגלל שהתוצאה באתגר הזה היא אחת-אחת, עכשיו אנחנו נעשה עוד תיקו אחד. שובר שוויון. שובר שוויון, שובר שוויון. גולדן גול. גולדן גול. יש לי עוד כמה ניסוחים. תן עוד אחד. לא יודע. אוקיי, אנחנו עושים שובר שוויון. תגיד, תזניק. הלאה, שגר. 3-4. הולי שט. וואי, וואי, זה מתחיל להלחיץ אותי, אחי. הוא גם חזר אליי כבומרנג. בא לי להצליח. איי, לא מאמין. בואנה, כל הכבוד, אחי. 1-0 לך. ואנחנו... איך אתה ככה מחייך? אתה הולך להפסיד 5,000 שקל, לא הבנתי. שלי, אני בטוח שאני איך נעצח, יגנו. אוקיי, אנחנו ממשיכים, ואני מזכיר לכם שיש 5 אתגרים בסך הכל. כרגע איתי מוביל עליי 1-0, והוא ניצח באתגר הראשון, אבל יש עוד כמה אתגרים. אז יש לי זמן להוכיח את עצמי. Let's go, ממשיכים. באתגר הבא, איתי, אתה צריך להפיל עם כדור כדורגל, כדור כדורגל, ואני צריך להפיל עם כדור פינג פונג, okay. כדור פינג פונג. אני חושב שאתה יכול לעשות את זה? אתה חושב שאתה יכול לעשות את זה? אגיד לך את האמת, זה תרגיל ברמה מאוד מאוד גבוהה, אבל אני חושב שאני כן יכול לעשות את זה. מה אתה אומר? נתחיל? בוא נצא לדרך. יאללה, let's go. יאללה. 2, 3. שעה. לא מאמין, אחי. אוו, איזה כיף, אחי! תשמע... יואו! התוצאה ביני לבין איתי עכשיו היא 1-1, ואנחנו עוברים לאתגר הבא. אתה מוכן לאתגר הבא, איתי? רגע, תן לי לפרגן לך. תשמע, פגיעה? חברים, זה לא משהו שרגיל לראות ביום-יום. וואלה, אחי, אתה הצגה. עלמת הצגה. עוברים לאתגר הבא, זה הולך להיות מעניין. 5,000 שקל על הפרק. Let's go. זה הפריים הכי נדיר בעולם, אבל שומע מה אנחנו נעשה איתו? אתה צריך לבוט ולפגוע בפריים. אתה יודע אבל שיש לי בעיטה שהיא לא הגיונית. אחלה, איתה, איתה, שחקן. אוקיי, אתה תעשה את זה עם כדור כדורגל, אני עם כדור פינג פונג. מי אתה אומר לנצח, אחי? אני? יש לי יותר סיכוי. אני יוצא רגע אחד את הסרטון, ואני רוצה להגיד לכם שבשמיני לשני אני עושה את האירוע פינג פונג הגדול ביותר שהיה בישראל. אני מזמין את כל כוכבי הרשת ואת כל יוצרי התוכן לאירוע הזה. שחקנים מהטופ העולמי ומהטופ הישראלי. הולך להיות מטורף לגמרי, ואני מזמין 10 ממכם לאירוע. אז כל מי שרוצה להשתתף באירוע שירשום, למטה בתגובות, אני רוצה להשתתף. חוץ מזה אני גם אשיק שם את המוצר הראשון שלי, אחרי שנתיים של עבודה קשה. פחות כואב, נכון? וואו! בונה, אתה מקצוען, אחי? וואלה, כבוד, אחי. אח שלי. חבר'ה, אני לא יודע אם אתם מבינים כמה זה קשה לעשות את האתגרים האלו, אבל זה מאוד מאוד קשה. וואלה, אני לא יודע אם אני אצליח לעשות את זה במספר טייקים שאתה עשית, אבל עכשיו אני עושה את זה עם כדור פינג פונג ומטקה. Let's go. מה זה, אחי? אני אפילו לא קרוב. וואו, זה היה יותר קרוב.
יואו, לא מאמין, אני מצליח בארבע טייקים, ואיתי מצליח בשלוש, ואני מפסיד באתגר, אבל בונה, זה מטורף. אני בשוק. אחי, בונה, הפלתי את הפריים בארבע טייקים. אני בשוק, וואלה, אני בשוק. זה כבוד, זה לא ברמה שלך. תשמעו, כדור כדורגל וכדור פינג פונג זה מאוד שונה. כדור כדורגל הוא כזה, וכדור פינג פונג כזה, וואלה, ריספקט, אחי, באמת. הצגה, אח שלי אתה. הצגה. חבר'ה, תרשמו בתגובות מה לדעתכם יותר קשה באתגרים, פינג פונג או כדורגל. ועכשיו אנחנו נעבור לאתגר הבא, תוצאה 2-1 לך, אחי. נראה לי שאתה קרוב מאוד לקחת 5,000 שקל. תשמע, אני מתחתן. יש לי טיפול באוטו. אה, בונה, אתה יש מתחתן. יש לה טיפולים. רגע, רגע, בוא נפתח את זה. אתה מתחתן עכשיו, אחי? וואלה, אני מאורס. הוא מציע להם הכדור כדורגל. טוב, חברים, עכשיו אנחנו עוברים לאתגר הבא. איתי אוריאל צריך לקלוע עם כדור כדורגל. לקלוע, לבעוט, לבעוט עם כדור כדורגל לתוך ה... המטרה. איך זה נקרא, אחי? לא יודע. מ-1 עד 10, עד כמה זה קשה? לדעתי, 10. 10? לתת דוגמה? בוא נה, איתי אוריאל נתן 10. אוקיי, תבינו שהוא צריך להכניס את זה בביתה ומרחוק, לא ממטר. ואם הוא מצליח לעשות את האתגר הזה, אז בטח אתם שואלים מה האתגר שלי. אז האתגר שלי זה להכניס כדור פינג פונג לתוך הכוס האדומה, כוס של טריק שוט. נזכיר לך לצלם פעם ככה סרטונים כאלה מורכבים? לא. לא? באמת שלא. כי זה טריק שוטים ברמה גבוהה. כן, כן. זה למה בחרתי לעשות את הסרטונים, לדעתי, בין הסקילרים הכי טובים בישראל בכדורגל. וזה הולך להיות מעניין האתגר הזה. נזכיר לכם שהתוצאה היא 2-1 לאיתי אוריאל, ואם הוא ינצח עכשיו את האתגר הזה, הוא זוכה ב-5,000 שקל. נשיקה בכדור, אחי? כן. הלאה! טוב, אם זה היה טיפה ימינה, זה נכנס. כן, אם זה היה טיפה ימינה, זה היה נכנס. יואו! איזה קרוב! זהו. כובש. כובש. טוב, חברים. אחרי לא מעט ניסיונות, איתי לא מצליח לעשות את האתגר הזה. קשה, זה קשה. באמת אחד האתגרים הכי קשים שלי יצא לראות. עכשיו אני אנסה לקלוע אל הכוס. אם אני גם לא אצליח את האתגר הזה, אז אנחנו נעבור לאתגר הבא. אבל אם אני אצליח, אתה יודע מה קורה? לא יודע. אז יש עובר שוויון על ה-5,000 שקל. אתה מוכן, אחי? מוכן ומזומן. מקווה שתחתיא, אחי. מקווה שתחתיא. הוא לא יודע שאני טוב בזה. טוב. בוא נהיית אוריאל, את האגדה. אח שלי. אוקיי, חברים, אני מנצח באתגר הזה, ועכשיו אנחנו עוברים לאתגר הבא ואחרון, התוצאה 2-2 בינינו, הקרב על 5,000 שקל התערבות. עכשיו זה האתגר המכריע, עוברים לאתגר גולדן, אתגר מאוד מאוד קשה. מקווה שמישהו מאיתנו יצליח, אחי, שזה לא יישאר על 2-2, אחי. תשמעו, זה על 5,000 שקל, זה אתגר מאוד רציני. שנינו רוצים לנצח, שנינו ספורטיביים, שנינו מקצועיים, ושהטוב ביותר ננצח. יאללה, let's go, עוברים לאתגר הבא. עוברים לאתגר הגולדן, האתגר האחרון, עכשיו התוצאה 2-2, ובאתגר הזה אנחנו משחקים גוגו, אני עם כדור פינג פונג, אתה עם כדור כדורגל. מי שיגיע הכי קרוב לקו של סוף המגרש, ינצח. כל אחד יש לו טייק אחד, מה שיהיה יהיה. מה שיהיה יהיה. אתה מוכן? מוכן. הלאה, איתי, 5,000 שקל. let's go. יו, עולה על הכדור שלי. על הקו. לא מאמין! אחי, לא מאמין, אתה לוקח לי 5,000 שקל. מני, מני, וואי, אחי. זה יקר. לא מאמין, חבר'ה. כך, אחי, זה שלך. וואי. חברים, אני מפסיד כמו גבר בהתערבות הזאת, 5,000 שקל. אני רוצה להגיד לכם שאיתי באמת מטורף בכדורגל ובאתגרים בכדורגל. ואם אתם רוצים שיהיה חלק 2 מהסרטון הזה, אז אני רוצה שנגיע בסרטון הזה ל-5,000 לייקים ותרשמו למטה בתגובות. מה אתם יותר אוהבים? סקילים בכדורגל או בפינג פונג? ואם אתם רוצים שיהיה חלק 2, אתה רוצה שיהיה חלק 2? אני רוצה שיהיה חלק 2, אני רוצה גם חלק 3, 4, 5, 6, ואני רוצה שתשימו פה לייק, עוקב, תגובה. אתה אוהב כסף, אה, איתי? חולה על כסף. מה תשימו פה? אחי, הפסדתי 5,000 שקל, בוא תפרגן. אח שלי, הם חייבים לפרגן בסאב, בלייק, בעוקב, בתמונה, בציוץ, בכל מה שאפשר לפרגן, אבל אני מפרגן לך, אתה לא צריך לשים לי כלום במעטפה בחתונה, קיבלתי את המתנה שלי. יאללה. תודה רבה, אחי יקר. אוהב אותך. תודה רבה, אוהב אתכם. נתראה בסרטון הבא.